אוקיי, שלום לכולם, ברוכים הבאים להתבוננות. השלב הראשון, החשוב, המכריע, שחייבים לעבור אותו ולהבין אותו היטב בניהול הרגשות. נתחיל בכך שיש לנו הרבה קולות בראש. יש לי כל מיני קולות שקופצים לי כל הזמן. יש קולות שאומרים לי, אתה לא מסוגל, אתה לא יכול, לא תצליח. יש קולות שאומרים לי, אתה כן תצליח, אתה כן תהיה מסוגל. יש קולות שאומרים לי, מה יקרה אם אני חשל. יש קולות שלא מחשבנים כל כך לכל מיני מכשולים חיצוניים. יש קולות שבאים מהלב, יש קולות שבאים מהשכל, יש קולות שממלאים אותי באנרגיה, ויש קולות שלא. הקולות משתנים. יש קולות שאני יוזם, אני מדבר אל עצמי. דיבור פנימי, אמיתי, עמוק, ויש קולות שקופצים עליי מהחוץ, אני לא יודע מאיפה, בכל מיני תצורות. לפעמים קול נשמע במחשבות, לפעמים הוא בא בתצורה של כוח מדמה. תמונות, זיכרונות, כל מיני דברים שקופצים לי בכל מיני צורות כאלה ואחרות. והמשימה הגדולה, הראשונה, היא קודם כל לזהות, לעשות הפרדה והבחנה בין הקולות הללו. זה נקרא תהליך של הבחנה שכלית. והקולות מתחלקים באופן גס לשני סוגים. יש קולות שבאים מצד הנפש הארצית, הטבעית, הבהמית, כפי שקורא לאדמו"ר הזקן, שאלה בעצם קולות שמה שמאפיין אותם זה שליטה של הרגש על השכל. מה שמאפיין אותם זה הרבה אני, רגש זה אני מרגיש. מה שמאפיין אותם זה הרבה אני מרגיש. ולכן בדרך כלל הם השתמשו בשכל לצורך רציונליזציה. מי שעבר על כמה מהתכנים שעוסקים בעולם הרגשות, מבין כבר את התנועה של הרגשות שרוצים להשתלט עליי, רוצים להתרחב. הקולות הללו הם דרך הביטוי של הנפש הזאת, של הרגשות, שהם המובילים את הדרך. ולכן יש להם כמה מאפיינים, שתכף נראה מה המאפיינים שלהם, ויש את הקולות האחרים, שהם קולות הרבה יותר הרמוניים, נעימים, שמבטאים את השליטה, את הדומיננטיות של השכל, של ההבנה, של הלוגיקה, על פני הרגשות. ואלה הקולות של הנפש השנית, הנפש האלוקית. עכשיו, יש איזה כל מיני לשון מאוד יפה של הרבי הרייץ, רבי יוסף יצחק, שהוא אומר, היצר הרע בליקוטי דיבורים שלו, הוא צבוע, חנפן, שקרן, הקולות, יש לי קולות כאלה שהם, אם אני מבין אותם, אני מבין עד כמה הם צבועים, חנפנים, שקרנים, עד כמה הם מעמידי פנים של תמימים, עד כמה כל הכוונה שלהם לחטוף אותי תחת רשותם, והם משתמשים לצורך כך בתחבולות שונות ומשונות. ולכן חייבים לייצר בהירות. הרי מה הבעיה הגדולה? הבעיה הגדולה שהקולות מעורבבים, הטוב והרע בעולם מעורבבים, ובגלל שהם מעורבבים קשה לי מאוד לבחור. אם הטוב היה נפרד מהרע, היה לי מאוד קל לבחור בטוב, כי טוב זה טוב. אבל בכל רע יש קצת טוב. בכל טוב יש קצת רע, ולכן קשה ליצור הבחנה בהירה, וככל שאדם עושה יותר ברורים ויותר מבחין, יותר קל לו לדעת איך הוא מתחיל לנהל את הרגשות שלו. אולי נשלים רגע נקודה אחת, למה כל כך חשוב לנהל את הרגשות? משתי סיבות, אחד מצד השלילה ואחד מצד החיוב. מצד השלילה, אם אני לא מנהל את הרגשות, הם מנהלים אותי. וכשהם מנהלים אותי, לך תדע לאן תגיע. יכול להידרדר לעברי פיפחת, הרגשות יתרקו אותי מקיר לקיר, ממקום למקום, וזה תמיד יכול להיות לא נעים, יכול להיות לא בריא, יכול לגרום לי לחוסר מיקוד. כל פעם שהרגש הוא חזק מדי, קשה לי להתמקד. מיקוד דורש שליטה ברגשות. מיקוד, יצירה, להיות נוכח ברגע, להיות כאן ועכשיו. כל פעם שהרגש חזק מדי, הוא מוציא אותי מהכאן ועכשיו. לאן? קדימה, למה יהיה, אחורה, אמרנו כמה פעמים, למה היה, למה עשיתי, למה פספסתי, הוא לא מאפשר לי להתמקד, להוציא מעצמי יותר, לממש פוטנציאל, לממש את הכוחות שלי. אז זאת אומרת, יש פה צד שלילי וצד חיובי. הצד השלילי, רגש שלא מנוהל, יכול לגרום לי להרבה יסורים פיזיים ונפשיים, הלקאה עצמית שלא מנוהלת, שאני מרגיש שלא הייתי בסדר בעבר, התנהגתי לא בסדר, קשה מאוד להמשיך עם זה. אוקיי, התנהגת לא בסדר, מה עכשיו? מה עושים עכשיו? אתה יכול להתעקע מאוד במקום הזה, וזה יכול לעזוק אותך מאוד, ולכן חייבים לנהל את הרגשות. כל אדם, סטודנט, איש עסקים, הורה, אדם מבוגר, אדם צעיר, ככל שאתה לומד יותר לנהל את הרגשות שלך, זה יותר, יש בזה יותר תועלת לעצמך. אוקיי, טוב.
אז הבנו מה התועלת בניהול הרגשות, הבנו למה השלב הראשון הוא להקשיב לקוחות, למיין אותם, לדעת איזה קול מדבר אליי בכל רגע. כך אומר את זה, אני אקריא עוד בלשונו של הרבי הרי"ץ, מליקוטי דיבורים, מקורות תמיד עולים לאתר התבוננות, מי שאין לו הבחנה שכלית, יכול בקלות לחשוב שהוא בסדר וליפול, יכול בקלות להצדיק את עצמו ולהתרסק, יכול בקלות להלקות את עצמו ולא לדעת שהוא בסדר בעצם, בדיוק הפוך. מי שאין לו הבחנה יכול ליפול ברשת של הקולות האגוצנטריים, אלה שרוצים להשתלט עליי, והוא לא רואה נכון את המציאות. ולכן חייבים לייצר את ההבחנה הזאת. זה תחילת עבודת הניהול הרגשי. השאלה שלנו המשמעותית היא, איך מבחינים בין הקולות? איך מתחילים לנהל את הרגשות? איך עושים את זה? לשם כך אנחנו נכנסים לתוך מגילת אסתר, אנחנו כמה ימים לפני פורים, אז בואו נראה עצה מאוד חזקה, מאוד טובה, מתוך מגילת אסתר. במגילת אסתר אנחנו בתוך משתה אחשוורוש, 180 יום, הוא המולך, מאוד ועד כוש, 7 ו-20 הוא מהמדינה, והוא עושה משתה גדול לכל שרה ועבדיו 180 יום, ואחרי זה הוא מוסיף עוד 7 ימים, ככה כתוב, נכון? בהראות את עושר כבוד מלכותו, המשתה הראשון זה להתפאר, כמה אני מלך, לחגוג את המלוכה שלי, ואת יוקר תפארת גדולתו, 180 ו100 יום, ולאחר מכן הוא מוסיף עוד 7 ימים, וב7 ימים הללו, ובמלאת הימים האלה, 180 יום, עושה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתה, 7 ימים, בחצר גינת ביתן המלך. יש כל מיני טענות אצל חכמים, למה היה משתה 180 יום, זה בדיוק היה 70 שנה אחרי חורבן בית המקדש הראשון, ואחרי החורבן הוא בעצם אמר, טוב, כבר הם לא יקימו את החורבן, ועל בעצם המשתה היה חגיגות החורבן, ולכן מי שהשתתף במשתה, הוא השתתף בתוך חגיגות החורבן. נשים את זה בצד. יש לנו משתה של 7 ימים נוסף, לכל מגדול ועד קטן, ובמשתה הזה והשתייה כדת אין אונס. כי כן יסד המלך על כל רוב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. אם אנחנו מבינים מה זה השתייה כדת אין אונס, יש לנו עצה טובה ראשונה, כדי להבחין בין קולות לא רצויים, שאני צריך לתחום אותם, צריך לשלוט בהם, לבין קולות רצויים, ואפילו ליזום קולות רצויים בנפש, ליזום את אופן הדיבור העצמי שלי. מה הפירוש של השתייה כדת אין אונס? אז הפירוש הפשוט הוא, יש דת, יש חוקי נימוס מקובלים, יש דרכי דת, אתה חייב לשתות, ופה דווקא במשתה הזה לא חייבים לשתות, אין אונס, המשתה היה עממי, זאת אומרת, בפסח למשל, אדם חייב לשתות 4 כוסות יין, הוא חייב, לא משנה אם הוא נהנה או לא נהנה, יין בכלל זה אחד מהמשקים, שגם אם אין לי הנאה עליו, אני מברך עליו, כי ברכות נהנים, כשאני נהנה ממשהו, אני מברך עליו. יין, גם אם אין לי הנאה, אני מברך, כי הוא מגלה משהו, הוא יוצר איזה פעולה. וכאן אומרים, למרות שהדת קובעת, שחייבים לשתות, נגיד, בדת הפרסית, במסיבות המוניות, כדי לכבד את המלך. מה זאת אומרת? אתה בא למשתה ואתה לא שותה, כמו לבוא לאמא רצינית, ואתה אומר, לא, אני אכלתי בחוץ, אני לא רעב. מה זה אכלת בחוץ? אתה מעליב אותי כשאתה אוכל את השוארמה בחוץ, ולא בא לאכול בבית. אתה חייב לאכול בבית. אז פה אומרים, דווקא כאן, אין חובה. אין מנהג, כל אחד שותה איך שהוא רוצה. ויש 2 היבטים לכך, לשאין חובה. היבט אחד זה שאתה לא חייב לשתות, אתה לא חייב לא לשתות. היבט שני הוא שאתה יכול לבחור מה לשתות, איך לשתות, כמה לשתות ומה לאכול. זאת אומרת, אתה מגיע, המשתה הזה הוא כזה ברמה גבוהה שאתה מגיע למשתה, וכאילו יש לך כמו שאתה מגיע למלון, ויש מישהו שעושה לך בדיוק את הסטייק שאתה רוצה, או את החביתה שאתה רוצה, בדיוק איך שאתה רוצה, מהסוג שאתה רוצה, אתה יכול לבקש מה שאתה רוצה. זאת אומרת, לאין אונס יש היבט חיובי, ויש היבט של בחירה. היבט בחירה, אני בוחר במה, אני אוכל, איך וכמה, ואני יכול לבחור לא לאכול. אלו 2 היבטים, על פי הפירוש הראשוני שלנו, השתייה כדת ואין אונס. נביא כמה מפרשים רגע. המלבים אומר, בסעודות, שהיו פעם, לא היו מספיק כוסות וכלים. לכן אם היית שותה, אומרים לך, תזדרז, תעביר את הכוס הלאה, יש המון אנשים שרוצים עוד לשתות. פה במשתה הזה היו מספיק כלים, ובגלל שהיו מספיק כלים, אף אחד לא דחק בך. היבט נוסף של הרלב"ג, שמתקשר לפירוש הזה, ככה כינסתי מספר פירושים על פי אותו קו, שאומר שפעם בסעודות הגדולות והעיקרות, לפעמים היה חסר, הרבה אנשים אוכלים, מישהו אוכל יותר מדי, אז זה לא תמיד מספיק לכולם. בסעודה הזאת הספיק לכולם, ואכן יכלת לבחור.
מדרש לקח טוב, נוסיף עוד היבט, אומר, לכל אומה, הרי השתתפו כל סוגי האומות והדתות בתוך המשתה, כל אומה היה את הסגנון שלה, את איך שהיא אוהבת לשתות אחר הסעודה. יש אוהב לשתות כל הכוס, ויש שמחזיר חציו, ויש ששותה בכוס גדול, ויש שותה בכוס קטן, הכל לפי דתו והיה משקהו, וכל אחד יכל לעשות מה שהוא רוצה. זוכרים את השאלה הראשונה שלנו? השאלה הראשונה שלנו היא בעצם איך אני מתחיל לנהל את הרגשות, ואיך אני ממיין את הקולות שבתוכי, אמרנו זה השלב הראשון. בואו נראה רגע שאלה שמציב הרבי מלובביץ' משיחה משנת תשכ"ז על שאפשר, אין אונס, הדעת אתה יכול, כל אחד יכול לשתות כמה שהוא רוצה, השתייה כדת ואין אונס, מה זאת אומרת? זאת אומרת, למה לוותר על הדת? למה לוותר על מנהגים? ההסבר הראשון שצריך להגיד, שבניגוד למשתה של 180 שנה, שבו המשתה היה כדי להראות את תפארת המלך, כאן המשתה הוא בשביל העם, זה כדי לקיים את רצון העם, כדי לעשות להם טוב. ועדיין זה לא כל כך ברור, מה זאת אומרת רצון העם? כל אחד קיבל מה שהוא רצה, וזה פה חוזר לשאלה, מה אני רוצה? בואו ניכנס רגע לגמרא, ולאט לאט תתחיל להתבהר לנו כל התמונה הזאת. השאלה הגדולה היא, למה במשתה של המלך השתייה כדת ואין אונס? איזה אמא אומרת, טוב, תאכל שווארמה בחוץ, תבוא אליי, אתה לא חייב לשתות, או תאכל שווארמה בחוץ, תבוא אליי, אני אעשה לך מה שאתה רוצה, איזה כינוח. מה? כאילו, פאר של המלך זה שבאים ואוכלים ושותים אצלו, מה שהוא מגיש. למה ביטלו את זה? אז אומרת הגמרא, אומרת משהו מאוד יפה. היא שואלת את השאלה הזאת בדיוק. והשתייה כדת אין אונס, ויש כמה פירושים, אומר רבא, לעשות כרצון מרדכי והמן. מרדכי נאמר איש יהודי, והמן איש צר ואויב. יש לנו פה שני רצונות. רצון של מרדכי, רצון של המן, שני רצונות שונים. את שניהם אנחנו יכולים לקיים. הצפנת פענח, הרוגוצ'ובר, אמרתי, מקורות עולים לאתר התבוננות, מי שרוצה לעיין במקורות. אומר הצפנת פענח, מה זאת אומרת? קשה. הם שני הפכים. יש רצון המן, יש רצון מרדכי. גם בנפש, רצון המן, זה רצון של עמלק, זה להרחיק אותי, זה לנתק אותי, זה להשתלט עליי, זה לקרר אותי. ויש רצון מרדכי, שהוא מחבר אותי, רצון נשיא הסנהדרין, שהוא מניע אותי קדימה. אז הוא אומר, עכשיו אפשר להבין מה הולך כאן. מי שמכיר את הכתבים של הרוגוצ'ובר, הם מאוד בתמציתיות, במשפט אחד אפשר להוציא עולמות שלמים. הוא אומר, כי מרצון המן נמשך רצון מרדכי. ואם כן מרצון המן יש לדעת איך לעשות בחשק וזריזות רצון מרדכי. הנה אנחנו מגיעים לנקודה שלנו. איך אני ממיין את הקולות? שלב הראשון בניהול הרגשות. איך אני ממיין? קודם כל לדעת שיש לי שני רצונות בנפש, שהם מתחרים זה בזה. רצון לעשות דיאטה ורצון לאכול מה שאני רוצה. רצון לעשות ספורט ורצון לא לזוז מהספה. רצון לכבוש את העולם ורצון שהכל רק תן לי להתעיין ולהתחבר לאינסוף ולא לעשות שום דבר. רצון שמקשר אותי לאנשים ורצון של אני לא רוצה לראות אף אחד. רצון של המן ורצון של מרדכי. ושני הקולות מציעים לי בחירה חופשית. זה בבחירה שלי. איך אומרת הגמרא? לעשות כרצון איש ואיש. כל אחד מה שהוא רוצה, אין אונס, על כן יסד המלך, כל רב ביתו, מה שאתה רוצה תתקבל, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. טוב, עד כאן לא היינו צריכים את כל השיעור, אנחנו יודעים שיש בי מערבולת, ויש בי מאבק מתמיד, אני גם רוצה הכי הרבה להיות עם אשתי, וגם רוצה הכי הרבה שיהיה לי בית טוב, וגם רוצה שהדברים יעשו כמו שאני רוצה, וגם הרצונות מתערבבים, איך אני מתחיל להבחין ביניהם, פה העצה שהרוגוצ'ובר מביא על בסיס הגמרא, הוא אומר ככה, קודם כל, יש את רצון המן. מה זאת אומרת? כתוב לעשות כרצון מרדכי והמן, והוא אומר, כי מרצון המן נמשך רצון מרדכי. כתוב שהנפש הטבעית, האגוצנטרית, הבהמית, הארצית שלי, המקור לכל הרגשות הלא רצויים, כתוב עליה שהקדימה תעניתי מובא. מה זאת אומרת הקדימה תעניתי? שהיא מקדימה את הטענה שלה, היא מתגלה ראשונה. מה זה אומר לנו? תדע לך, שמה שקופץ לך דבר ראשון באינטואיציה, התנועה הראשונה, האימפולס הראשון, התגובה הראשונה, היא רגשית. ולכן בגלל שהיא רגשית, היא בדרך כלל הכל שאתה צריך לדעת לאזן, להרגיע, להתבונן בו שוב. הנה כלל, איך אני מרגיע בין הדעות? מה שקופץ לי דבר ראשון, הם אומרים לי ככה, לא בא לי, למה הוא דיבר אליי? תדע לך שפה יש מבחן, פה יש בחירה חופשית, אבל במה?
קופץ לך עכשיו, איך אומרים? הבהמה שלך. כך אומר, האמן שלך קופץ ראשון. הוא הראשון, זה הרצון שלו. הוא מתעורר, הוא לא סתם מתעורר. הרי איך אנחנו יודעים מה זה אמן בנפש? מה זה עמלק? הוא מקרר. אמן הוא מזרע עמלק, הוא מקרר. מה זה מקרר? כל מחשבה, כל קול, שמונע ממני את התנועה, תוקע אותי, לא מזיז אותי קדימה, מונע ממני את היצירה קדימה. זה לא משנה מהו. הרבה פעמים אנחנו אמרנו שבתוך הקולות הללו יש טוב, שבאמצעות הטוב הזה הם נשארים, קיימים, כמו למשל אני מלכה את עצמי איך לא הייתי בסדר. בסדר, לא היית בסדר, אבל כרגע אתה ממשיך להיות תקוע. עכשיו צריך להתחיל להתקדם. לא יעזור לאף אחד שתמשיך להישאר לא בסדר, ותקוע במקום הזה. אתה צריך ללמוד, לשים מאחור, לראות איך אני מתקן ולהתקדם קדימה. זאת אומרת, הקול של אמן, הקול הראשון הוא, עשו לי, לקחו לי, לא נצליח, קול מקרר כזה לא תעשה, לא תגיע. זה תמיד הקול הראשון. הקדימה תעניתי. זה הקול הזה, הוא הראשון שקופץ לי בתוך המחשבה. ולכן אני כבר יודע לברר את הקולות. מה קפץ לך ראשון? הקול הזה, כנראה שהוא לא מצד הקול החיובי. אמרנו, המטרה שלנו כדי להתחיל לנהל את הרגשות זה ליצור הבחנה. הרגשות מתגלים בקולות, שמתגלים במחשבות. איזה קולות מתגלים בי? ואני רוצה להבחין ביניהם. אני רוצה לדעת מהו הקול הנכון עבורי, מהו הקול שאני רוצה לאמץ כדי שאני אותי קדימה. הקול הראשון שעולה אינטואיטיבית, בלי שקצת דשתי בו, בלי שבחנתי בו, זה אומר שהרגש היה שם דומיננטי, כי הרגש חזק יותר ופועל באימפולס ראשון, ולכן הוא הראשון שמתעורר, ולכן הוא הקדימה תעניתי. הנפש האלוקית מתגלה רק בגיל מאוחר יותר, בר מצווה. לכן, אני אומר, רגע, מה התנועה הראשונה שעלתה לי? עצם זה שעלה לי קול כזה שהוא נגד, אני אומר לעצמי, רגע, עכשיו אני צריך לעורר פה קול אחר, באופן יזום, קול אחר, ואני אומר לעצמי, הרי מה מאפיין של קול אמן שבתוכי, עמלק שבתוכי? אמרנו קירור, אמרנו שהוא מחליש לי מוטיבציה והתחברות, כל דבר שמחליש מוטיבציה, בחוץ ובפנים, אנשים או אני, להתרחק ממנו, שמוריד לי את הכוחות. שגורם לי לא להאמין בעצמי, שגורם לי לא להתמיד, שגורם לי לבטל דברים שהם חיוביים, שגורם לי לא להתחבר, לא להתקשר, לא לצאת לתוך העולם. כל הקולות הללו הם קולות מצד הסטרא אחרא, מצד המן שבתוכי, מצד עמלק. אני צריך להיות מסוגל להקטין אותם ולהציב להם חלופה. אמרנו שמרצון המן נמשך רצון מרדכי. אני קולט שקופץ עליי קול לא בריא, אני עכשיו מעורר את הקול הבריא. מה זאת אומרת? יש לה בעל שם טוב, אמרה מאוד יפה, הוא אומר שלפעמים יש איזו מלחמה ברקע של שני אנשים שרבים, וכל זה בשביל שיתברר מתוך המריבה שלהם, מתוך תרועת המלחמה, קולות שיהפכו לאיזה ניגון. המשימה להפוך את הקול הצורמני, לכל יש שני היבטים, יש תוכן ויש נגינה, אינטונציה, איך שהוא נשמע, להפוך את זה למנגינה. מה זאת אומרת מנגינה? מתי נוצרת מנגינה? מנגינה נוצרת ששירוב של מזיגת קולות משונים זה מזה, כמו חדווה ומרירות, ואז הם יוצרים נגינה. אתה רואה שנגינה יש עלייה ויש ירידה ויש תנועות שונות. אז מה אומר הבעל שם טוב? לקחת את קול של המן ולהרגיע אותו, להוסיף לו עכשיו את קול מרדכי. מה זה קול מרדכי שבנפש? הקול של אני כן יותר מאמין בעצמי, לדבר עם עצמי, והוא דורש יותר עבודה. אני כן יותר מחויב, אני כן אצליח, אני כן אשיג הישגים, כן המשפחה שלי תתעלה, כן הזוגיות הזאת תפרח, כן אנחנו נצליח להתפרנס כמו שצריך ולעשות מה שצריך, כן הדברים ילכו כמו שצריך, כן אני אצא. כל האופטימיות, כל המיקוד, הקול של להיות ברגע הזה. אמרנו, אמן לא רוצה שתהיה פה ברגע הזה, כי כשאתה ברגע הזה אתה מאיים עליו. למה? כדי להיות ברגע הזה נוכח חייבים לנהל את הרגשות, לשלוט את הרגשות. אוקיי, תפסנו את האתגר המרכזי שעכשיו אומרים לנו. מה אומרים לנו? בחירה חופשית. אין לך אף אחד, השתייה כדת ואין אונס. אתה בוחר מה לגלות, שתיית יין, כשאתה שותה יין אתה מגלה דבר מתוך דבר, זה המעלה של יין, שלקח את הענב, ופתאום באמצעות הענב הוא יכול לצוס 40 יום ולהפוך ליין, והיין הזה כשאתה שותה אותו מגלה בך דברים פנימיים, ואתה תבחר מה יגלה בך. אמן, את הקול השלילי, או מרדכי, את הקול החיובי. ואתה צריך להגיע לדרגה כזאת, חייב איניש לי וסומי, שהוא כל כך מזדהה עם הטוב, שהוא רואה גם בתוך הרע, גם בתוך אמן הוא רואה את הטוב. גם בתוך הקושי, גם בתוך ההתמודדות, גם בתוך הדברים שלא הצליחו כמו שצריך, הוא רואה את הטוב. אוקיי, התבוננות יומית, מוזמנים להצטרף לנו לערוץ, קבוצת הוואטסאפ ללימוד בימי ראשון, להשתמע בהתבוננות היומית הבאה.